יש לי את הזכות, כן, לראיין את הזוכה בטוטו באתר, מאיר. ברכות קודם כל על הזכייה. תודה רבה, תודה רבה. איך אתה עושה את זה? אני, תראה, כל פעם אני מתקרב, אז בסוף, איך אומרים? היה לי קרב קשה מאוד עם אופר, אבל בסוף עברתי אותו וביקשתי ממנו סליחה שעברתי, אבל בסדר. אם אתה יודע את כל התוצאות, אני רואה שאתה יודע, למה אתה לא הולך בתור יועץ ל... תאמין לי, אני בווינר כל פעם חסר לי. יועץ למאמן, שידע את התוצאות לפני שהמשחק. אז שידברו איתי. דווקא אני בזה טוב, אם הסתכלו אחורה... ליאור, זאדה, יש לך מישהו שיודע את התוצאות. מראש. אתה יכול לתכנן את כל מהלך העונה לפי הידע שלו. אני מקווה שיתייעץ איתי, אני אגיד לו מה יוצא. קודם כל, אז מה יצא היום? רון עמיקה אמר לי, אף פעם תתנבא לפני משחק, לא מתנבא. בקבוצה שלי לא מתנבא. אבל מה, אתה לא רושם? עכשיו אם יש... תמיד ניצחון שלי, אבל אף פעם לא רשמתי משהו אחר. אז תמיד אתה רושם ניצחון שלי, אפילו. כל הזמן. זה האימור שלך. לא יכול אחרת. אז זה האימור, מה, תגיד לי, אני לא יודע, מאמר? תשאל אותי, גם אני מאמר, זה האימור. זה האימור, ננצח. יאללה. יאללה, שיהיה לנו רק פה. בעזרת השם. ביי, בעזרת השם.